אומרת הגמרא, שלושה דברים בהם אינם קונים בממונות. שלושה דברים אדם לא קונה בכסף. יש שלושה דברים שכסף קונה הכל, לא אותם. אומרת הגמרא, מה הם? אהבה, בריאות וחיים. אין דבר כזה לקנות אישה בכסף. אין דבר כזה לקנות חבר בכסף. אדם שקונה אישה בכסף, הלך הכסף, הלך גם האישה. ייתן איש כל הון ביתו באהבה, בוז יבוזו לו. אם אישה אוהבת אותך כי אתה קונה לה ומחדש לה ומשדרג לה, זה יפה. אבל אם בגלל זה היא אוהבת אותך, אכלת אותה. כי יכול לבוא יום ולא יהיה לך, מי אוהב אותך? היא תעיף אותך. אומרת הגמרא, מה זאת אהבה אישה לגבר? איפה מוצאים האהבה של אישה לגבר? ברחל בת כלבה סבו אשת רבי עקיבא, אומרת הגמרא. זאת אהבה לשם שמיים. זאת אהבה שאינה תלויה בדבר בין אישה לגבר. שאישה עוזבת ארמון, עוזבת עושר, עוזבת שולחנות של שישליקים, עוזבת מקום של עשירות ושהכל יש בו. אומרת הגמרא, שלושה עשירים היו בירושלים, בכל העולם. ואחד מהם זה כלבה סבוע, שכל מי שהיה נכנס רעב אליו הביתה היה יוצא שבע. אומרת הגמרא, והייתה לו בת, קראו לה רחל. ורחל בת כלבה סבוע ויתרה על כל הממון שבעולם. בשביל לקחת בחור ירא שמיים, עם מידות טובות, מוסר וערכים. לקנות לאישה צריך, לפנק אותה צריך, לכבד אותה חייב, לתת לה את כל רכושך, ממונך, מה שאתה יכול, את כל האהבה, יחס, כבוד, פרגונים, להלל אותה, הכל חייב. גבר שלא עושה את זה, הוא מאבד את אשתו. נתינה מולידה אהבה. שאתה נותן לה, היא אוהבת אותך על ידי הנתינה שלך. ובעצם אתה גם קונה את עצמך, אוהב אותה. כי שאתה נותן, למי נותנים? למי שאוהבים. אם לא נותנים, סימן שלא אוהבים. ההפך, גבר שנותן לאשתו יותר ויותר ויותר, הוא גם קונה את אהבתו אליה, לא רק את אהבתה אליו. אבל אם בגלל זה היא אוהבת אותך, אכלת אותה. אתה תיתן את כל און ביתך באהבה, יבוזו לך. תצ'ר בלי האון ובלי אהבה ובלי הבית. אהבה של אישה לגבר זה אהבה שאישה מוכנה לוותר על כל ממון שבעולם למען הגבר שלה. למען, בוא נחיה במלונה, אבל בוא נחיה, בוא נהיה ביחד. ואומרת הגמרא, אהבה לא קונים בכסף. אהבה אי אפשר לקנות בכסף. כמה עשירים התגרשו, כמה אנשים קנו לאישה שלהם, קנה לה רכבים, כל שנה מחליף לרכב. ופתאום אתה אומר לך, אני כבר איבדתי את הרגש שלך, מאמי. אני חושבת שהאהבה שלי עבודה כלפיך. ואז הגבר שומע דבר כזה, זה שובר לב של גבר. ואז הוא מתחיל לשיר עופר לוי. קשה, אבל לא פשוט, לא קל. אומרת הגמרא, ואהבה אינה קונה בריאות. סטיב ג'ובס, לפני שנפטר מן העולם, סטיב ג'ובס זה, עם התפוח הנגוס. כן? אתה יודע, זה חטא האדם וחווה. אייפון, אפל. למה זה נהיה אייפון? למה זה נקרא אייפון? אותיות ניוף. תראה, תראה את התפוח הנגוס, זה כמו שחווה אמרה לאדם, תן ביס כפרה. זה אפל. קיצור, המייסד של אפל, מר אייפון, הוא בגיל 51, עלה השמיימה. והוא כותב במכתבים שלו, ממון רב היה לי. כל מה שחפץ לי, בי עסקתי. כל רצונותיי, הקשמתי. הכל קניתי. הכל עסקתי. הכל היה לי. רק דבר אחד איני יכולתי להשיג. רפואה וחיים. את זה לא היה בלי לקנות, הוא אמר. הייתי מוכן לתת את כל ההון שבעולם ולחיות במלונה של כלב, אבל לחיות. כי אין ערך יותר יקר לחיים, מהחיים. הוא אומר, איזה רופא לא ראיתי. איזה דוקטור לא ראיתי. איזה פרופסור לא היה אצלי. הוא אומר, והייתי מוכן לשלם מיליארדים שהיה לי. רק לא היה מי שייתן לי. רפואה וחיים.
כך אדם, גם שהוא בריא. יש לו לימיט. יום הולדת מה מברכים בן שוק? עד 450? לא. עד 120, למרות שיש אנשים בני 60 לא נראים בכלל, אבל בכל זאת. בן 60 לא נראה בכלל. הוא לא נראה בכלל, הוא לא נראה, הוא לא נראה, ממש לא נראה. אומרת הגמרא, חיים לא קונים בכסף.